חברים, אנחנו היום משחקים ברובלוקס, המשחק הכי מעניין והכי כיף בעולם, אוקיי? ואפשר גם לעשות הרבה דברים מיוחדים. ולקחת, בוא תראו, זה המשחק הכי מעניין שיש אי פעם. ותשימו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, ותשימו עוקב לסרטון, ובואו נתחיל. תראו, אנחנו משחקים ברובלוקס, המשחק הכי מעניין שאי פעם בעולם. המשחק הזה מיועד רק לדמויות, לדברים, לכסף. תראו כמה גם כסף יש לי. יש לי הרבה כסף שאני מרוויח אותם, אתם יודעים. הכסף הזה עכשיו הולך לבית שלי. אני קונה בזה מלא דברים. טרלללו טרללה, שיפנזיני בנניני. אתם יודעים שהמשחק הכי כיף זה רק רובלוקס. אם מי שאוהב רובלוקס, שירים יד. מי שאוהב ברול סטארס, שירים יד, אוקיי? ברול סטארס אני בטוח שאתם לא אוהבים. ברול סטארס זה לא כיף, זה אלימות. לא אלימות, אבל זה לא כיף. אבל אתם יודעים מה כיף? הגלגל הזה. שעוד שעה יהיה, הנה תראו, 58 דקות. עוד שעה יהיה גלגל, אוקיי? תסתכלו. אני עכשיו למשל צריך את אותו. הנה, איפה שיפנזיני בנניני? אתם יכולים אולי להגיד לי? איפה הוא? שימו לייק לסרטון, טוב? ותקבלו הרבה רובלוקס, אני מבטיח. הרובלוקס הזה, יהיה לכם ממש כיף. אני מבטיח לכם. טוב?